טוב, אנחנו מדברים כרגע על הספר אבן הפינה. יכול לתפוס עליו עוד. זה הספר, כמו שאתם רואים. ספר מאוד מעניין, קראת אותו מאוד מולץ. ספר מדובר בתחום הפיתוח גוף. שם תלמדו איך להתאמן בבית, איך להתאמן בחדר כושר, כיצד לבנות מסת שרירים ולכתב את הגוף. הספר מאוד מומלץ לספורטאים. שלום רב, הספר הספרולוגיה, תלמדו אילו מזונות רצוי לאכול לפני ואחרי אימון, אילו ויטמינים ותוספים רצוי לקחת במטרה לעלות במסת השרירים והחיתובים, וכמו כן אני ממליץ מאוד על הספר הזה אישית. מהספר סטרואידים תלמדו את כל התרופות שספורטאים לוקחים, הכל על מינונים, תופעות לבד. מה דעתך באמת על הספר? תתן כמה מילים ככה לעמוד על זה. הספר הזה האישית, אני אישית קראתי אותו, ספר מאוד מולץ, עקב תחרויות שאני השתתפתי בהן ודברים שבלי דברים ש... אם ולא, לא שלקחתי, הוא מאוד מעניין, יש פה הרבה הרבה ידע שאפשר לרכוש, בלי, באמת, בלי אישית להשתמש בחומרים המסוימים האלה, אבל מאוד מולץ, מאוד טוב, מאוד מרחיב את ההגע, מרחיב אופקים, וכיום זה ממש מולץ, אני ממש מליץ את זה בכל, ממש בחום לב, כמובן. מעולה. ככה גם כן אפשר ללמוד, למנוע גם חלק מתופעות הלוואי שאנשים עושים לעצמם. כמובן. בטח נתקלת במתחרים שעשו טעויות. זה כל מי שתאמין לי, לא צריך להיות רופא בשביל לקחת סטרואידים. פשוט לקרוא את זה בעיון מולץ. מעולה. תודה.